show, me fa show. מוצי בן 80, 90 ואני בן 85, אבל אנחנו נראים טוב כי אנחנו גרים בים המלח. שומרים טוב. זה רק שתדע, אנחנו חיים בים המלח ואנחנו משתמשים במוצרים של ים המלח ואנחנו נראים טוב. אני מעיד על כך. אומרים שהברום שיש כאן באוויר, אין לאנשים אחרים להיות מאוד רגועים. נכון. זה לא עוזר לילדים שלי להיות רגועים, אבל בהחלט זה עוזר להיות רגועים. סדר בכל הנושא של הפיתוח ושל השימור. ואנחנו שותפים מלאים להבנה של התוכנית הזאת, החלטנו על איזה אזורים ומדברי שימור, לב השמות, בין נחל צאלים ומצדה באמצע, ואיזה אזורים הם משרתים, חלק הגרומי וחלק איפה דינה? יאללה דינה, כמה מילים? את עושה גם את החגיגה הזאת היום, נזכה או לא נזכה? נזכה, גם ככה אנחנו זכים. עצם זה שאנחנו במקום 14 או 10, מסיבה תהיה בכל מקרה. בכל מקרה תהיה מסיבה. המסעות הבינלאומית. תהיה שמח. לדעתי אפשר יהיה להתעלם. רגע, יש את זה, ראיתי באחד השבועות. אי אפשר יהיה להתעלם. בדיוק, כן. יאללה, קדימה, דינה, תחזרי. הצלם שלנו. רגע, חוץ השקיות. מה זה אומר? רגע, זה לא היה.